מישהו, היום נעשה שיטת כסף. סקובי 29 מורחק 24 שעות, היום מחזור 9 ומשהו, נעשה עם בית. קודם כל, חייבים בית כחול לא לכם או לחבר שלכם. טוב, לסקובי 29 יש בית כחול, אני אעשה איתו. רגע נצא מחדש. אם כאילו, הוא יכול להיות, החבר שלכם יכול להיות גם בהרגש, או שהוא יכול להיות בחברים, שבחברים, אני אעשה לך לא חברים, כי חבר שלי עוזר למישהו משהו אחר. אז בואו. קראתי, זה נראה לי לאביעד, זה נראה לי אותו שיטה שאני אעשה ממנו. או משהו אחר דומה. לא נכנסים אליה, אבל בואו נראה. הולכים לג'ונגל. נכנסים למון הזה. יש עכשיו קרנבל גם יום נקרק. אנחנו הולכים לפה למדרגות, לוחצים על זה. עוד לוחצים לזה ואז פה, תסתכלו. אני באה כאילו לוחצים לזה. התחיל להרגש, התחיל לחבר שיש לו בית, אם הוא יכול להיות פה, אתם יכולים אם לכם בית כבר ואז תראו מה עושה לי, איפה זה מסתכל. אנחנו לוחצים, אנחנו מחכים, בואו נחפה. הנה, ואתם לוחצים, ופה זה, עושים ככה, הנה בואו נחפה. נגיד 354, עושים ככה. אתם לוקחים עוד כוכב. אתם מתגלגלת. לא תקחו בזמן. נגיד זה 282. למה זה לא? הנה, עכשיו פה. יהיה לכם ככה, מקודם ראיתי את זה, אבל בטעות זה לא קרה לי. אם לא, תעשו עוד פעם. עכשיו אתם רואים פה סיים, צברת את הניקוד, תעשו סיים. רואים? קיבלתם את זה שיש לכם ברגע. ואסור יותר, אסור מתחת 500. כאילו, אסור מעל 500. אסור 500. מותר כאילו 400, מ-499 עד למעט, עד 0. אז הנה, אני עשיתי 282. זה שעשיתי ברגע. עכשיו אתם עושים פה. נכון, קיבלתם? תראו, נכון, יש לי 4,000, עכשיו תסתכלו. 8, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, כל פעם יש תרצים. תסתכלו, רואים? רואים? תסתכלו כמה יש לי. רואים? כל פעם אתם עושים. אני עשיתי 200, אני לא עושה, כאילו, אני עושה לפעמים 400, אבל לפעמים 500, בגלל זה, כאילו, בטעות עשיתי מעל 500, אז בגלל זה הוא סקובי הוכח. אבל רואים, תסתכלו, רואים? אז תודה שצפיתם בי, ביי.